קודם כל, שלום, מה העניינים? שלום תמר. בסדר, שלום. אז קודם כל אני תמר, נעים מאוד, סופרת של ממלכת שטות וממלכת רצינות, זיו טובול, משחקת את שטותית, נסיכת שטות. ואני אביב בן, משחק את רצין לוק, נסיך רצינות. ממלכת רצינות. מגניב להלאה, אז אנחנו נפגשנו כאן בשביל בעצם לדבר גם על הספר וגם על ההצגה, וכדי שתכירו אותנו, וכדי שתלכו להצגה גם, וגם כדי שתמליצו על ההצגה, וזה גם נכון, למורות בספריות, בגנים, בכל מקום כמעט זה נכנס, ההצגה הזאת. הצגה של תיאטרון אורנה פורט, בבימוי אורן חלפון. בדיוק, בבימוי אורן חלפון, וגם אורן חלפון כתבה את המחזה, כן, ולצערי, בגלל שאנחנו מקום קטן, אז אורן לא יכלה לבוא, אבל אולי תצטרף אלינו בפעם הבאה. אז איך אנחנו מתחילים? איך הייתם רוצים להתחיל? קודם כל, אולי נראה לי תספרי לנו, כאילו, איך הרעיון הזה יצא לאור, ממלכת שטות וממלכת רצינות. מעולה, אז האמת היא שהספר הזה, קודם כל הוא יצא לאור בשנת 2020, ממש עם פרוץ הקורונה, אז הוא יצא לאור, אני חתמתי עליו חוזה הרבה לפני, ובעצם זה סוג של מאיפה זה הגיע, האמת היא שתמיד ששואלים אותי על ספרים, מאיפה הרעיון מגיע, אז תמיד יש לי סיפורים מאוד ספציפיים, ופה אין לי ממש משהו ספציפי להגיד. זה פשוט הגיע מהשמיים. זה פשוט הגיע השראה מהשמיים, באמת, מהיצירה, מממלכת שטות, שזה ממלכת היצירה, אפשר להגיד. אבל זה נכתב לפני הקורונה? זה נכתב לפני הקורונה, עבדתי עליו איזה שנה עם העורכת תמר עומר, שהיא העורכת שעבדה איתי על הספר. זאת אומרת, הספר התקבל להוצאה, ואז הייתי צריכה לפתח את הרעיון, ובעצם הייתי צריכה לפצח את שתי הממלכות. כי היה לי איזשהו רעיון שיש ממלכת שטות ויש ממלכת רצינות, ואני מניחה שזה הגיע אליי גם מזה שאני אימא לילדים, והילדים שלי גם אז היו עוד יותר קטנים, יש לי 2 בנים. וכמה הם היו, אם אפשר להכיר? היום הבן הגדול שלי הוא בן 20, הוא כבר חייל. והבן שלי הקטן במרכאות, הוא עולה לכיתה י"ב, הוא 17 עוד מעט. וזה בעצם התחיל בעצם מהשראה של להיות אימא, ולילדים יש את זה באופן מאוד מאוד טבעי. ואני חושבת שאיזשהו, גם עם ההתפתחות שלי, אני חושבת די קיבלתי איזשהו מסר, אפשר להגיד, אני חושבת איזשהו צינור כאילו של השראה, לדבר על הנושא הזה, כמה חשוב בחיים, לתת ביטוי גם לצד הרציני שלנו, שזה אנחנו כמבוגרים מאוד מאוד מכירים, כילדים למשל, הממלכת רצינות היא יותר, זה משהו שהם מכירים מההורים, כל הנושא של גבולות, ולסדר את החדר, ומה מותר לאכול, מה אסור לאכול, וכולנו מכירים. ושטות היא משהו מאוד מאוד טבעי אצל ילדים, אבל מהרגע שאנחנו הולכים ומתבגרים, אז בעצם אנחנו די מאבדים את החלק השטותי שלנו, אפשר להגיד במרכאות, ואנחנו נהיים לפעמים קצת לוקים ברצינות יתר. ופעם הייתי אצל איזה מישהו שהוא אמר לי, תעשי רשימת הנאות, ממש רשימת הנאות. של דברים מענים שזה נורא נורא חשוב לחיים. זה בעצם בשביל זה אנחנו פה. אנחנו פה בשביל ליהנות מהחיים. אז יכול להיות שהדבר הזה נכנס לתוך הספר, אבל מאוד מאוד רציתי להביא את הקונספט הזה של שתי הממלכות האלה, גם לילדים, שבעצם יש בממלכות האלה, גם בממלכת, אני מדברת הרבה ולא תכף לשאול. לא, להפך, את נותנת רקע על הספר. אוקיי, כי אין לי שוב, אני יודע על מה אנחנו בעצם הולכים לדבר פה. כן, אנחנו הולכים לדבר פה, זהו. אז, ולי כשנותנים לדבר, אז אישה של מילים, בכל זאת. אישה של מילים. סופרת, בכל זאת. אז, אבל כן, כאילו יש את הקטע של, שבעצם, אני חוזרת להתחלה, התחלתי לכתוב את זה, ואז הייתי צריכה לפצח בעצם את שתי הממלכות האלה, בעצם לא סתם, אי אפשר לכתוב על ממלכת שטות, בלי להבין מה זה אומר לחיות בממלכת שטות, איך היא נראית, מה זה אומר לחיות שם כילד, מה החוקים של הממלכה הזאת, זו ממלכה שיש בה רק שטויות, וגם איך היא נראית, איך חיים שם, לעומת ממלכת רצינות, ששוב, גם איך חיים שם,
איך היא נראית, וכמובן שאיזה ממלכה היה לי יותר כיף לכתוב, יותר קל. אתם חושבים? רצינות אני מניחה יותר לדעתי. קל, יש לה הרבה יותר קל? בסיס. מה אתה פשוט חושב? יותר בסדר? מקובעת, אז כזה, יותר כזה, יותר קל יותר מקובעת זה טוב, לשים כי... את החוקים וזה, אוקיי, יש פה זה ככה הגדרות. וככה וככה, אבל שמה זה קצת יותר פרוע, זה קצת יותר פתוח בממלכת שטות, אז אני רוצה להגיד לכם שהיה לי הרבה יותר קל לכתוב את ממלכת שטות. באמת? כי אולי בגלל ממלכת שזה טיפה שטות- יותר פתוח. אולי כן. יש יותר אפשרויות, אז כאילו כל דבר כל יכול דבר להגיע. יכול להתקבל שם. בדיוק, וגם כאילו פתאום לחשוב שהכל, ארץ כל האפשרויות בעצם, וגם זה המקום לביטוי עצמי, והמקום ליצירתיות, והמקום לדמיון, ולעומת ממלכת רצינות, שאמרתי, אוקיי, פה זה הרבה יותר כאילו, אין לי הרבה מה להתפרע, הרגשתי כאילו, זה קצת מצר אותי אפילו, כי אין לי הרבה איך להתפרע כאן. מעניין. אז אמרתי, אוקיי, אז נעשה שכל הבתים נראים אותו דבר, והחצרות כאילו נראים, מגדלים את אותם פרחים, והחצרות של הבתים נראים אותו דבר, ומתלבשים בצבעים לא צבעוניים, אלא מאוד חד גוניים כאלה, אפילו גוונים אפרוריים כאלה. ואם אני לוקח את הדימויים האלה, נגיד למקום של מבוגרים, זה קצת כזה, מין מקום מדכא כזה. כאילו נכון. משהו- מקום כזה שהכל מרובע ומקובע, בלי צבע, בלי כלום. נכון, ופתאום בדיוק. כאילו, גם בגלל שזה ספר ילדים, ואנחנו גם עושים את ההצגה, אנחנו כאילו ניסינו למצוא את המקומות של איך מתחברים איך למקום מתחברים כזה. למערכת רצינות, זה היה אחד האתגרים שלנו בחזרות. כי את אומרת, אוקיי, שטות, כיף, מצחיק, צחוקים, אווירה. אז הנה, אתם רואים, זה ואיפה בדיוק... ברצינות, איך ילד יכול למצוא את עצמו דווקא בממלכת רצינות, שהיא מאוד מוגדרת, עם הרבה חוקים, ובמידה גם קיבעון? כן, אבל אני חושב שדווקא ההבדלים הכל כך משמעותיים בצבעים ובאופן שבו מתנהגים ובנראות, בהכל כאילו גורם לילד להבין, פה זה ככה, פה זה ככה. החד משמעיות. ואיך הדבר הזה מתחבר ביחד פתאום, וכאילו יש קצת מזה וקצת מזה, והכל כזה מתנגש. אבל אם אני מסתכל על זה בתור מבוגר, כשכתבת את זה, אז כאילו אני מסתכל על זה ואני אומר, אוקיי, יש פה משהו קצת אפלולי, קצת משהו חסר גוון וצבע. ואז נכון. אני אומר, איך ילד יכול להסתכל על זה ככה? נכון, נכון, ובגלל זה, זה בדיוק הקטע, שאתה צריך להקצין, אני בכוונה הקצנתי את שני העולמות, כדי שיבינו שאי אפשר, שאנחנו צריכים בחיים, כמו כל דבר בחיים, אנחנו צריכים את האיזון, אנחנו צריכים גם וגם, ובגלל זה רצין לוק, הוא מצד אחד זה העולם שמציג את הידע, וזה עולם של המבוגרים שמביא איתו את הידע, ואת הטכנולוגיה, ואת ההמצאות אולי, מבחינת זה של הפיתוח אולי של ההמצאות, וזה, אבל מצד שני, זה עולם באמת, הוא מאוד מאוד דיכאוני, אם אנחנו לא נותנים ביטוי לצחוק, ולהנאה, ולשטות, וקצת לחופש, ולשחרור ממסגרות, זה באמת להיות בקופסה, מאוד מאוד להיות בקופסה, ולא לצאת מקופסה, כן. שזה הפוך לגמרי מאנשים שיוצרים נניח. כן. או אם נחשוב למשל על איינשטיין למשל, שכאילו היה ידוע כגאון, ופיתח כל מיני, את התיאוריות שלו על האנרגיה וכו', אז גם איינשטיין למשל אומרים שהוא היה לדעתי באמבטיה, היו באים לו, חושב על הרעיונות שלו, וגם העיפו אותו מהבית ספר בגיל מאוד מאוד צעיר, אז אנחנו רואים שבעצם, אחד הדברים שרציתי זה הפוך על הפוך בעצם, להראות שגם כשאתה, יש גם את הצד השני, שדווקא שאני משתחררת באמת, כי העולם של השטות הוא גם עולם של שחרור, ונותנת לעצמי לגמרי להשתחרר ולהיות אני, ולא ללכת לפי החוקים, ולאפשר לעצמי גם לא לעשות כלום, שזה מאוד מנוגד לעולם של המבוגרים, שאנחנו כל הזמן רצים, חייבים לעשות איזה משהו. חייבים לעשות משהו, ואם לא נהיה יעילים חס וחלילה, ואנחנו חושבים שצריך לעבוד קשה בשביל להרוויח, ופה דווקא העולם של השטות בא להראות שדווקא הרעיונות הכי גדולים, דווקא הרבה מהאנשים שהמציאו את הרעיונות הכי גדולים, הם עשו את זה תוך כדי הנאה, ובכלל שהם לא היו במקום של עבודה. אגב, אפרופו דיברנו על ההוא שהמציא את האפליקציה הזאת עכשיו, המאור שלמה המציא אפליקציה לתוכנה, שמכרו אותה עכשיו לוויז, בייס 44. כן. הוא בחופשה, כאילו, נסע בכלל לחופשה, הוא לא רוצה בכלל, כאילו זה, ושם הוא ישב עם מחשב, ובחופשה כאילו... הוא השיג את השטות שלו. הוא השיג, בדיוק. הוא השיג את השטות שלו. עכשיו הוא יכול לעשות הרבה שטויות, ובכלל לא לעבוד כל חייל, אם הוא היה רוצה, אבל... כאילו, שבעצם זה הפוך על הפוך, ובדיוק הפוך, זאת אומרת שיש פה גם וגם, בתוך השטות יש את הרצינות, ובתוך הרצינות יש את השטות, והכל מתערבל, ואי אפשר כאילו...
אי אפשר לחיות רק לפי חוקים, וצריך גם לצאת מהחוקים. כדי להמציא דברים, צריך גם לצאת מהחוקים. ומצד שני, אי אפשר לחיות באנרכיה ושאין בכלל חוקים. אנחנו כן צריכים את החוקים, החוקים שומרים עלינו, אז בעצם איך אנחנו צריכים גם וגם. כן, יש להם את הגבולות, כאילו, לחוקים יש גבולות, הם שמים לנו כן. גבולות. שאלה אם כן. אנחנו פורצים אותם קצת, מה קורה אז? כן, נכון. אז בעצם כאילו, ואז הייתי צריכה לפצח את זה, וזה היה, ממלכת רצינות באמת היה לי הרבה יותר, כמו שאתה אומר, הרבה יותר מקובע, הרבה יותר, כי זה העולם שאנחנו מכירים. אז ניסיתי כן לאפיין אותו, על ידי זה שזה אותם בתים, ולא מתלבשים שמח, וזה שהם כל הזמן לומדים, ויש להם, וקמים. בעצם זה העולם שאנחנו מכירים. כאילו, אנחנו קמים באותה שעה, רוב האנשים, כן? קמים באותה שעה, אתם שחקנים, אז זה קצת אחרת. כן. אבל כאילו, הרבה אנשים שעובדים את ה-9 to 5, ועובדים זה, קמים באותה שעה בבוקר לעבודה, הולכים, וקמים בבוקר לאותו קפה, חושבים על אותו קפה שמחכה להם, והולכים גם, נוסעים באותה דרך לעבודה, וגם עושים את הדרך אפילו לעבודה, יכולה להיות אותה הדרך. היום הוא מאוד שגרתי. מאוד מאוד שגרתי, מאוד מאוד שגרתי. והשטות בעצם מזכירה לנו שאנחנו חייבים, גם, קודם כל זה מאוד טוב לאמן את המוח, כי רק ככה אנחנו יכולים להתפתח ולצמוח אם אנחנו יוצאים מהקופסה. אז בעצם בגלל זה אני חושבת שהספר הזה הוא גם למבוגרים וגם לילדים. הוא... חד משמעית. כן, כי לילדים אמנם שטות באופן טבעי, היא מאוד מאוד... קיימת. היא מאוד קיימת. זה ספר למבוגרים ששכחו מה זה להיות ילדים. נכון, לגמרי, לגמרי. ולילדים, כן אני רוצה שהם ידעו שהם יכולים להגשים חלומות, ושאם אנחנו רציניים כלפי החלומות שלנו, ואנחנו נשקיע בהם ברצינות, אז אנחנו נצליח. כמו אתם הלכתם לבית ספר למשחק, והשקעתם, כאילו, אתם משקיעים בקריירה שלכם, אז כאילו אותו דבר אני רוצה שילדים ידעו, שאם יש להם חלום, שכל האפשרויות פתוחות, והם יכולים להגשים את החלומות שלהם, אז זאת אומרת, כשאני במפגשי סופר, אני נפגשתי עם ילדים בבתי ספר, אז אני שואלת אותם תמיד, מאיזה ארץ באים הרעיונות? והם יודעים, אומרים לי, ארץ שטות. ומאיזה ארץ עוזרת להגשים אותם? והם אומרים, ארץ רצינות. מתוק. חמודים. זה מתוק אותך. ואגב, בקורונה, סיפרתי לך לפני, בזום בקורונה אגב, הספר הזה שהוא יצא בקורונה, אני מאוד מאוד דאגתי מה יהיה, וזה בקורונה, וזה לא מצב עכשיו, כאילו, כי כאילו לא ידענו מה יהיה, והיינו סגורים בבית. לא יוצא מהבית, כן, סגר, וזה לא זמן טוב להוציא ספר חדש, והוא הגיע לראש מצעד הספרים כן, האהובים על הילדים, הוא הגיע לא? למצעד הספרים, נבחר מקום שני הכי אהוב על הילדים, וגם מה שהיה מגניב זה שאחרי חודש הודפסה מהדורה כבר של הספר, שזה משהו מאוד מאוד נדיר שכל כך מהר, אני זוכרת שאמרו להתקשר, והוא אמר, אנחנו מדפיסים עוד מהדורה אחרי חודש. מדהים. אז זה היה ממש ממש מגניב, וזה גם מראה שהדברים בחיים הם לא כמו מה שחושבים, זאת אומרת, גם שלא תמיד זה רק כמו מה שהחוקים, זאת אומרת, אם אני אעבוד קשה, אם אני אעשה כך וככה, או אם הספר יצא בתקופה מסוימת, לפעמים זה גם קצת מזל, הייתי אומר, לא? יש בזה מין קצת, זה כאילו דברים מתחברים מעצמם. אז אני חושבת שמה שאתה קורא מזל, זאת אומרת, היום אני מבינה יותר שזה יותר בהשקפה שלי, זה יצירת מציאות, זאת אומרת... סוג של מניפסטינג כזה. בדיוק. זה יקרה, אני אצליח. של אמונה לגמרי, אמונה זו המילה הרבה יותר מדויקת. כן, זה לייצר מציאות, זאת אומרת, אני מאמינה, ואני גם אומרת לילדים במפגשים, זה שאנחנו היוצרים של החיים שלנו, וחלק מהתהליך שזה היה חלום שלי, שזה יהיה הצגה באורנה פורת, ואני ואורן נפגשנו כבר מזמן, אולי אני אספר כאילו קצת... כן, איך הספר התגלגל להיות הצגה. להיות הצגה, בטח. כן, אז קודם כל הספר, באורנה פורת הם שמעו על הספר די הרבה, כי הרבה רצו לביים את הספר הזה, והתקשרו אליי מלא אנשים שרצו להפוך אותו להצגה. היו עוד אנשים שרצו לאבד את הספר. כן, התקשרו אליי כל מיני אנשים לפני כן שרצו, ואיכשהו כאילו היה מישהו שאמר, אני רק רוצה לביים את ההצגה, והיה כאילו בלי שמות, לא ניכנס לשמות. לא שמות. היה אחד אחר שאמר, גם אני רוצה רק, אם המחזה יהיה כתוב, אז אני רוצה לביים. עכשיו, אני, למרות שלמדתי מחזאות, אמרתי, אני לא רוצה לכתוב את זה, כי אני בכוונה רוצה להשאיר את זה לפרשנות אחרת. כאילו, נורא רציתי שיבוא מישהו שהוא דווקא לא אני, והוא יוסיף את הפרשנות שלו.
כי זה נורא מדליק שמישהו אחר בא, שלא רציתי שאני אצמד בדיוק לספר ולרעיון המקורי. ולרעיון המקורי. ואז יצרה איתי קשר אורן במייל, וסיפרה לי שהיא הקריאה את הספר לאחיינים שלה, והיא מאוד מאוד אהבה את הספר, והיא חושבת להפוך אותו להצגה. ואנחנו נפגשנו, וככה בעצם זה התגלגל, ואפרופו כאילו, היו כל מיני אפרופו כאילו מה שאתה קורא מזל, אז היו כל מיני צירופי מקרים כאלה שהובילו בסופו של דבר לזה שבאמת הספר התקבל לאורנה פורת, אם זה פסטיבל אחר להצגות שאנחנו פתאום ראינו שיש פסטיבל, שמישהי בכלל לא קשורה לתחום, אמרה לי, את חייבת לעשות הצגה כאילו מהספר, איך לא עשו הצגה מהספר הזה? ואמרתי, נכון, אני רוצה. ואז היא אמרה, שלחה לי איזה טלפון, אמרה, דרך אח שלה, שהוא מכיר, של דנה דבורין, שלדעתי ניהלה את סוליקות, פסטיבל סוליקו. נכון, פסטיבל סוליקו בשניים. כן, ואז... שזה כאילו שני שחקנים. שני שחקנים, ואז עכשיו אמרו לי, תפני אליה. עכשיו, לא ידעתי עדיין פסטיבל סוליקו, ואז אמרתי, רגע, אבל דנה דבורין, היא בכלל מתעסקת עם עמותה לנשים גם מוכות, לדעתי. נכון. אז עדיין בהצגות ילדים, ואז אמרתי, אוקיי, שאלתי איזה מישהי שאני מכירה שהיא במאית, היא אמרה לי, כן, היא המנהלת של סוליקו, ואנחנו בוועדה אומנותית, ותגשי, בטח. ואז אני כתבתי מהר לאורן, אין לנו הרבה זמן. Let's do it, כאילו, והגשנו הצעה, ולא התקבלנו. שטוב שלא התכוונו. הכל קורה לטובה. הכל קורה לטובה. בסוף הכל קורה. כן, ואז אורן אמרה, בואי נציע את זה, הלאה, בואי, ואז... הרעיון כבר קיים, כבר מגובש. כן, ואז היא הציעה את זה לאורנה פורת. הכל קיים. וכמובן שיפעת ששמעה כבר על הספר לפני כן, כי פנו אליה. יפעת המנהלת המנהלת האומנותית של אורנה פורת. וככה זה קרה בעצם, ואז ככה התחיל התהליך, וככה זה קרה. מהרגע שאורן פנתה אלייך, כמה שנים בערך עד הרגע שאמרו, יאללה, מתחילים חזרות. האמת היא שלא הרבה זמן. כן? לא הרבה זמן. אנחנו, ברגע שקיבלנו את הסי, זה היה לדעתי, חתמנו חוזה בקיץ, ודי מהר, כאילו, זה קרה ממש מהר. איזה כיף. אפרופו שמה שצריך לקרות, ואתה כבר על הגל הזה, שזה הדברים קורים, כן. אז זה קרה ממש מהר, כן. איזה מרגש. כן. ורק לגבי הספר, אז אני חייבת להגיד שכאילו, ואז כמובן נכנס המאייר, שחר קובר, שהוא מאייר ממש ממש מדהים, אני קצת אדפדף ואני אראה לכם, כי שחר באמת תודה. הוא אפיין בעצם אגב, הנה זה היה נסיך הצילוק בספר, וזה היה נסיך הצילוק בהצגה, בבקשה. והוא היה צריך לאפיין גם את שתי הממלכות, אז אם אתם שמים לב, למשל ממלכת רצינות, יש את הצבעים אחרים. את נתת לו הוראות לדבר הזה? דיברנו בינינו, לא, נתתי לו יד חופשית לגמרי, מהרים הם בעצם 50% מההצלחה של ספר כזה, זה איור, והמאייר הוא שותף מלא בספר, ואני כן, היו לי כמובן רעיונות והערות איור, אבל כאילו הוא לגמרי הביא את הפרשנות שלו. במיוחד בספר ילדים שכאילו הילדים, מה שתופס להם את העין זה בעיקר הכריכות והאיורים, מאשר המילים. מאשר המילים, לגמרי. אגב, פעם הייתי באיזה מפגש סופר, והתאספו כאילו סביבי בנות, והם העבירו, הם לא קראו את הטקסט בכלל, פשוט העבירו ככה, הם דפדפו בראו האיורים המדהימים, ואז פשוט סיפרו מהר את הסיפור של הספר, רק מהאיורים. בנות בכיתה ד', זה היה ממש חמוד. ואגב, הקטע הזה למשל, זה כן היה כתוב בטקסט, שהם עומדים על הראש, ומדברים הפוך מהסוף להתחלה, וכן, אני כן כתבתי שהם גרים שהאדמה של ממלכת שטות היא טרמפולינה ענקית, שאגב, זה הבן שלי, נתן לי את הרעיון, והוא לא זוכר את זה שהוא נתן לי את הרעיון, הבן הגדול, שהאדמה תהיה טרמפולינה ענקית. ושהם ישנו על בתי עץ, והתגדשו במגלשות למטה, והרעיון של הדגדוגים היה כתוב כמובן, אבל לדוגמה, הרעיון של העוגות היה כתוב, אבל לדוגמה, הרעיון של, נגיע לזה, סתם לדוגמה, פה רואים
שזה למשל המאייר הביא אותה, אם אתם מסתכלים על השומרים של הזה, אז פה רואים שהשומרים הם כבר לא כל כך אצליים כמו שהם בהתחלה, והם מלקקים את הסוכריות על מקל שהנסיכה הביאה להם, וזה כזה דרך של המאייר להוסיף פרשנות, להראות שבעצם בממלכת רצינות יש השפעה של הנסיכה על הנסיך ועל הממלכה, ובעצם שתי הממלכות הבינו שצריך גם וגם, למשל גם האיור הזה, אז הוא מראה שהם גם גרים על העצים, הם גם קוראים ספרים, הם גם עומדים על הראש והם מדברים מהסוף להתחלה. אגב, זה גם משהו מגניב, אגב, שאורן הוסיפה בעקבות הספר, זה קטע שמדברים הפוך. נכון, שאני אומרת לו, חורבה, באתך לממלטוץ'. מה? חורבה, באתך לממלטוץ'. באיזה שפה מדברים כאן? אמרתי, היי, ברוך הבא לממלכת שטות. אז זהו, אז הגענו אפרופו קטע להצגה, אז אם נדבר על ההצגה, אבל רק רוצה להגיד משהו נוסף, שהילדים מאוד אוהבים את זה גם במפגשים, אני הרבה פעם אומרת להם, איך אומרים את השם שלך הפוך, כמו סוף להתחלה, ואז הם נדלקים, אני אומרת להם, תמר, זה רמת, ואיך השם שלך, ואז הם כזה, כי זה גם קשה להם, הם כזה כיתה א', ב', אז... פתאום המוח כזה הם רק התחילו לקרוא רגיל, וכבר מבקשת הפוך. מוציא אותם מהקופסה קצת, וזה, אז מאוד נחמד. האמת שבצבא היו קוראים לי, במקום זיו, היו קוראים לי ויז. באמת? כן. את רואה כבר אז, you are chosen, את היית נבחרת להצגה כבר אז. הגורל כבר הוכרע. בחיל הים, הגורל נפל עליי. אז מה, תספרו קצת עכשיו, דיברנו על הספר. אם אתם רוצים לשאול משהו, עוד משהו, כמובן, מסקרן אתכם לדעת, אבל גם אני אשמח שתספרו אתם על ההצגה. גם איך הולך, איזה תגובות אתם מקבלים. קודם כל, ההצגה היא מאוד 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 מושקעת דרך אורנה-פורת, תיאטרון אורנה-פורת לילדים ונוער, גם בבימוי של אורן חלפון, וזו הצגה שפעם ראשונה שקראתי את הטקסט, אני לא כל כך הבנתי מה קורה שם. כאילו, כי בהתחלה, אנחנו כשחקנים, אנחנו מקבלים כזה טקסט לאודישן, אנחנו מגיעים לתיאטרון, עושים אודישן, וכמובן, אם אתה מתקבל, אתה מתקבל, אם לא, לא. אבל אתה קורא את הטקסט, ואתה אומר, כאילו, אתה מנסה להבין את המקום, אתה מנסה להבין את הזמן, אתה מנסה להבין את הדמויות, אתה מנסה להבין את השמות של הדמויות. שתכף גם נדבר על זה, כי השמות הם קצת שונים בהצגה לעומת הספר. נכון. אבל אתה מנסה להבין רגע את העולם. עכשיו, אני בתור שחקן הבחנתי לשני תפקידים, שזה גם התפקיד של רצינלוק, נסיך ממלכת רצינות, וגם שטותיהו, שהוא כביכול אבא של שטותית בהצגה שלנו. שבספר הוא הזקן החכם בממלכת שלנו. נכון, בספר הוא כמו שר השטות של הממלכה. כן, שר השטותיות. שטותיות. כן, גם בממלכת שטות הם עושים שם בעיות עם העברית. אבל כן, אתה צריך להבין איך אתה מאפיין כל דמות באופן אחר, כי יש לך פה ילד ויש לך פה איש זקן, אתה צריך להבין איך אתה משחק את הדבר הזה, וגם כאילו כל אחד מופיין בצורה אחרת, זאת אומרת, כל אחד בא מעולם שונה, מממלכה שונה, מניסיון חיים שונה, נקרא לזה ככה, וזה מיוחד לגשת לזה. אני חושבת שאחד הדברים המעניינים גם שקורים לנו כשחקנים על הבמה, זה שיש לנו כל הזמן את היכולת לשחק גם וגם. כלומר, כל אחד מאיתנו משחק גם בממלכה הזו וגם בממלכה הזו, אבל מנקודת מבט שהיא שונה. זה מדהים האמת, אני חושבת על זה, על הקטע הזה, איזה קטע, לא חשבתי על זה עד עכשיו. כן. שזה מדהים שבאמת, כבר בזה, בבחירה הזאת, יש כבר את זה שזה חייב להיות ביחד, אין מה לעשות. יש את השילוב, כאילו. כן. של בממלכה אחת את משחקת מנקודת מבט של ילדה, ובממלכה השנייה את משחקת מנקודת מבט בוגרת של אמא של רצינלוק. רצינינה, המלכה רצינינה. כן, המלכה רצינינה. איך זה באמת לשחק שני תפקידים? כאילו גם וגם, מבחינת שחקן. וואי, קודם כל זה חגיגה. וואו. זה כיף. כן? אני חושבת שזה כיף גדול. תקשיבי, אני יותר כיף לי לשחק את שטותיהו, כי פשוט כל פעם אנחנו עושים דברים אחרים. אנחנו מגלים דברים חדשים תוך כדי. זה פשוט כאילו קורה, סתם, ג'סטה גופנית קטנה אחת שמשנה לנו את כל הסצנה, או דברים שפתאום מקדמים אותנו קדימה, אז כאילו, כל פעם יש איזה משהו אחר, פעולה שונה, דברים אחרים, כאילו הכל יוצא חי.
בעיקר לפי איך שאנחנו מרגישים באותו יום. כן, אותו רגע. איך שאנחנו חווים את העניין באותו רגע, יש כל מיני דברים גם טכניים מאחורה, זאת אומרת, אנחנו גם מרכיבים את ההצגה, אנחנו גם... זה מדהים, אני ראיתי אתכם כאילו, כמה זמן לוקח לכם להרכיב את התפאורה והכל? כשאנחנו מתקתקים, אנחנו יכולים להרכיב תוך 10 דקות, 10 זה דקות, משהו רבע כזה, שעה. אבל אנחנו מרכיבים בדרך כלל רק על זה מגיע להם בנחת. שפה, באמת, באמת, זה מטורף, כאילו לבוא ולהקים הכל, ואז להיכנס לדמיות ולשחק גם והכל, זה פשוט כאילו, אומרים one man show, אבל זה פה זה כאילו זה מטורף, זה ממש שפו על זה. כן, אז אנחנו ממש כאילו, אני אישית מאוד אוהבת שטותיהו. ברצינלוק, כאילו, יש מלא דברים שהם באמת, גם במשחק, הם מאוד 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 מוגדרים. יש הרבה חוקים לדמות הזאת, שאם אני חוצה טיפה, אם אני לוקח טיפה ימינה, אז כאילו זה כבר לא רצינלוק. כן. והדברים מתחילים להשתנות אצלו רק לקראת הסוף, שהוא מבין שכאילו אי אפשר זה בלי זו וזו בלי זה. איזה דברים למשל מעניין, כאילו, אתה מרגיש... תקשיבי, אני יודע, נגיד היום הייתה לנו הצגה בנחלת יצחק בתל אביב, ואני יודע שיש לי כמה רגעים שאני בא לאמא, ואני אומר לה, אמא, זה לא שטויות. וכל פעם יש לי משפט אחר, יש לי איזה 3 פעמים שאני אומר את זה. ואיך האמא מגיבה? אמא, היא כל הזמן... נורא אסופה, נורא שומרת על השיח, על הטונציה, על הקשב. כן. אבל כל פעם, הרגע הזה הוא בפעולה שונה. זה נכון. אז בפעם הראשונה זה כאילו, אמא, זה לא שטויות, תקשיבי, רשמתי הכל במחבר, את לא מבינה מה גיליתי. זה הפעולה הראשונה. כן. הפעולה השנייה, אחרי שהוא כבר עבר איזה דבר או שניים עם שטותית, אז כאילו אחרי הסערה, הוא כבר חוזר הביתה, הוא מנסה להסביר לה, אמא, אני איחרתי, אני מצטער, אני איחרתי שוב, אבל תקשיבי מה קרה. ובאמת, זה מה שקרה, זה לא שטויות. מה שקרה לי עם שטותית לימד אותי דברים ששום ספר אחר שהקראת לי לא לימד אותי. זה דברים שאני לא יכולתי לחשוב בעצמי אפילו. כאילו, זה לא משהו שיכול לקרוא בספר, הרגעים האלה. החברות, האופן שבו אתה מגלה שאי אפשר אחד בלי השני. כן. אני חושבת שמה שמאוד מייחד בתיאטרון, במדיום הזה של תיאטרון ובמה, זה היכולת ממש לפתח את מערכות היחסים בין הדמויות. כלומר, בספר יש לנו את המסגרת של העולמות, כמו שדיברת על איך מאפיינים את ממלכת שטות, איך מאפיינים את ממלכת רצינות, איך הם נראים, ובתיאטרון יש לנו ממש את היכולת לבודד כל מערכת יחסים, בין אם זה בין הנסיכים, בין אם זה עם הנסיך והאימא, הנסיכה והאבא, בין ההורים, בין המלכה והמלך. ההורים נפגשים אצלנו, כן. המערכות היחסים מקבלות רובד נוסף, כשהן יוצאות מקומות לחיים בעצם על הבמה. אולי באמת תספרו את העלילה בהצגה ככה ממש למי שלא מכיר, כדי שידעו מה קורה בהצגה. תראו, העלילה היא די דומה לספר. כן. באיזשהו שלב רצינלוק הוא סקרן, ילד שפתאום השטות טיפה בוערת בו והוא לא מבין מה זה. ושטותית נורא חופשייה ומשוחררת, אבל גם לה יש איזו תחושה של, אני צריכה לדעת משהו שאין לי. כלומר, היא שואלת ממש בהתחלה את אבא שלה, את שטותיהו בהצגה, אבא, איך הבוקר יודע שהוא צריך לבוא? כן. והוא נותן לה שם איזושהי תשובה של... הוא ממציא שטויות. שטויות. כן. משהו בשטותית לא מסתדר. אגב, גם הורים הרבה פעמים, כשאין להם סבלנות לילדים, חוטאים בדבר הזה, שמנפנפים אותם ואומרים להם, זה קצת כאילו על אותו משקל. כן, על אותו משקל. למרות שאצל שטותיהו, זה מונגש לילדים, אז שטותיהו ממש משחק עם שטותית, הוא רוצה לשחק איתה. נכון. אנחנו משחקים משחקים בשטויות. בשטויות. עושים שטויות, ממציאים דברים, עושים שטויות, מה אכפת לנו? אין משהו שמגדיר אותנו. כן. אז בתחילת ההצגה שתי הדמויות, גם שטותית וגם רצינלוק, מתחילים מהממלכה שלהם, אבל ועדיין יש בהם איזה משהו שהוא קצת חסר, איזו חתיכה כזו שהם מחפשים להשלים. כן. כן, וכל אחד יוצא לאיזשהו, נקרא לזה מסע היכרות. בטעות, רצינלוק מגיע איכשהו לממלכת שטות, בגלל כל מיני דברים שהוא ניסה לחקור דרך סירת מפרס. הוא מגיע לממלכת שטות, שם הוא פוגש את שטותית, שפתאום מתחילה לדבר איתו איך נקרא לשפה הזאת? מדברת הפוך, בסוף להתחלה, במילים שהוא לא מבין. כן, ופשוט הוא פתאום מגלה עולם שהוא לא הכיר בחיים. והוא מרגיש פתאום קצת שמשהו מתמלא בחוסר הזה. כן. ומפה לשם אנחנו צריכים לחזור הביתה, ואני מבטיח לשטותית שאני אחזור.
כן. אני אחזור. וגם בשטותית, זה קצת מרגיע שאני מקבלת גם קצת את החסר הזה, פתאום יש לי איזו תחושה, התחושה המוזרה עברה. כן, כן. קורה מה שקורה, כל אחד חוזר הביתה, ורצינלוק מקבל מאמא סוג של איזשהו חוק, שאסור לו יותר לצאת לים. להפליג לבד. להפליג לבד לים, כן. וזה קצת עושה לו בלגן בכל התוכניות שהוא תכנן עם שטותית. והוא גם הפליג, אז פתאום אומרים לו, אסור לך, הוא כבר אסור עשה את זה, להפליג, כאילו. זה הסקרנות שלו, זה מה כן. שנתן לו את הניצוץ רגע של לצאת רגע לים. זה כמו שהורים רוצים נורא לגונן על ילדים, מכירים את המקום הזה, והם לא נותנים להם לעשות משהו, אפילו שילד כבר מוכן לעשות נכון, את זה. גם כן. זה קורה, וזה קצת כאילו מזכיר לי. שאומרים לה, לא, כן. אסור לחצות את כן. הכביש לבד, זה אסור, זה מסוכן. אבל כן. לפעמים, לא יודע, הוא זה כבר כבר- שם, הוא כן? כבר שם, הוא הוא כבר כבר חצה את יכול, הוא כבר הכביש. חצה את הכביש, הוא כבר כן. חצה את הכביש, זה כן. מאוד מסוכן, אגב. כן, מאוד ילדים. מסוכן לילדים. לא לא לחצות לחצות את לבד את הכביש. הכביש. לא לחצות בדיוק. אז כן, באיזשהו שלב שטותית אומרת, אוקיי, אז אם הוא לא רצינלוק לא בא, מגיע. אני אבוא אליו. יוצאת למסע, חוקרת, מתכננת, ממציאה לעצמה סירה. הם נורא אמיצים, הייתי מאוד. אומרת, שני הילדים. ילדים מאוד. מאוד אמיצים. הם מאוד אמיצים. יש משהו, אבל באופן כללי בילדים, שהוא המקום הזה, מתוך הסקרנות, לצאת לזה הרפתקה. כן. יש את המקום הזה לצאת להרפתקה, ואני חושבת שזו איזושהי נקודה שילדים גם מאוד יכולים למצוא את עצמם בתוך ההצגה. לגמרי, כן, כן. גם למרוד קצת, ילדים אוהבים למרוד קצת במסגרות, ולמרוד קצת כן. בהורים שלהם. בטח. וזה, כן. בטח, הם אוהבים למתוח את הגבולות. למתוח עד את איפה אני הגבולות. יכול להגיע? כן, כן. אפרופו גבולות, אפרופו רצינות וזה, אז כן, כן. כן. אז שטותית מגיעה לממלכת רצינות, ופוגשת עולם שהיא לא מכירה. עם חוקים, עם מסגרות, עם ידע, שזה מה שנותן לה הרבה מאוד סקרנות בתוך העולם הזה. הידע הוא פתאום, הוא לא מוגבל. אין כן. המצאות, יש תכלס, יש באמת מה שקורה, וזה פותח לה את העיניים. עד שהם מגיעים למצב שהם קצת לא מסכימים אחד עם השני, הם קצת רבים. היא יותר באזור השטות, בתוך הרצינות. כן. ורצינלוק, הוא לא יכול לשאת את השטות בתוך הרצינות, הוא לא מסוגל להבין את החוק. העולמות לא מתחברים לו. העולם לא מתחבר ביחד. כן, כן. האמת שאנחנו כולנו מכירים את זה, כשאנחנו, מישהו מדבר שפה, אנחנו לא מבינים איך הוא לא מבין את מה איך אתה לא איתי? איך זה הגיוני? כן, באיזשהו שלב אני גם יכול להסתכל על זה בצורה כזאת, שיש משפט כזה, ברומא תהיה רומאי. כן. אז כאילו, אם אתה מגיע לאיזשהו מקום שהוא חדש לך, שאתה לא יודע בדיוק איך מתנהגים, אתה לא יודע בדיוק איך זה, כאילו פתאום הכל כאילו, אתה מפחד, אני אישית, אתה מדבר על עצמי, כן. אתה מפחד לעשות איזה משהו שיפגע במישהו אחר, אבל פה אצל שטותית, כאילו, החוסר מודעות על איך מתנהגים בממלכת רצינות, קצת גורם לזה שהם לא מתחברים ביחד, גורם להם לאיזה פיצוץ, נקרא לזה, הם רבים. וכל אחד מפליג לדרכו, רצינלוק הולך לממלכת רצינות, ושטותית מפליגה חזרה, מנסה לחזור מנסה הביתה. לפחות לחזור כן. הביתה, היא לא מצליחה, ורצינלוק בא לעזרתה. זה הוא מבין. מדהים הקטע הזה, אולי ושם- תספר כאילו מה קורה, תספרו. כן, אז הם נקלעים לסערה בים, רצינלוק בא לעזור לשטותית, היא נקלעת לסערה בים, הוא בא לעזור לה, באיזשהו שלב הם מצליחים להתגבר על הסערה ביחד, מבינים שרק ביחד הם הצליחו להתגבר על הסערה, והם מגיעים חזרה לממלכת שטות, ושטותית מגיעה הביתה בבטחה. ושלום. כלומר, רצינלוק מגיע לסייע לשטותית בים, מתוך ידע, מתוך כן. היכולת שלו לספק את הדברים שצריך לעשות, פעולות 1, 2, 3, 4, והחיבור של שטותית למקום הזה, שברגע שרצינלוק נכנס לרצף פעולות, וגם פתאום נכנס, הרגש כן, מציף כן. אותו, היא אומרת לו, סטופ, בוא רגע ננשום. זה קטע נורא יפה, כן. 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 שאת מביאה, שוב, זה הצד של השטות, השטות במרכאות, שאני קוראת לזה, שזה הצד שלה, קח נשימה, אפשר עם הכובע, היצירתיות, תמלא את המים בכובע, עוזרת לו להוציא נכון, להוציא את המים מהסירה. את המים מהסירה, אז זה כאילו באמת, כל אחד מביא את הביטוי שלו, לזה. יש משהו נורא יפה, אני חושבת, עכשיו עלה לי, תוך כדי השיחה, שהסערה הזאת, שמתרחשת כאילו בעלילה, היא גם היא סערה פנימית, כי היא בעצם, מאוד. כל אחד הוא קצת נאחז קצת בחיים, כי זה נורא מפחיד, גם אנחנו כמבוגרים, להשתנות לגמרי. נכון. ואנחנו מפחדים לאבד משהו מוכר בנו, את החיים הקודמים שלנו, וכאילו פה כל אחד נאחז קצת בקודם שלו,
את ה-comfort zone, כאילו. ה-comfort zone, לצאת בדיוק. ממנו רגע. ואז יש איזה סערה, קצת סיפור, קצת התבגרות כזה גם, שכל אחד מבין שהוא יכול לאמץ את הדברים משמה, נכון. וזה לא אומר שהוא משתנה לגמרי. זה בדיוק הרגע שבו רצינלוק חוזר הביתה אחר כך, ואומר לאמא שלו, אמא, מה שקרה לי עם שטותית לימד אותי דברים ששום ספר אחר לא לימד. כאילו, זה משהו ששינה את רצינלוק לגמרי. כן. מ-0 ל-100. כאילו, זה תפיסת עולם חדשה, שהוא מאמץ אותה ממש ברגע הזה. ומפה לשם, רצינינה, היא לא מבינה מה קורה לילד שלה. כי זה לא מה שהיא רגילה, זה לא מה שהיא יודעת, זה לא מה אין, הוא מדבר שטות, הוא מדבר על ממלכה שלא קיימת בכלל, בשום ספר, בשום מקום, כאילו, על מה הוא מדבר? הילד השתגע. ואז הוא פתאום- ממציא. זה מונח שלא קיים בממלכת רצינות, להמציא. כן. להמציא דברים, להמציא בכלל, זה כן. משהו שלא נכנס נכון. לדעת, אז זה מאוד מוזר, עד שהיא הולכת ורואה את זה בעצמה. מדהים. אני חושבת שאחד הדברים היפים זה שהילדים, שטותית ורצינלוק, מביאים אל המבוגרים את העולמות האחרים. כן. שזה בעיניי ככה מסר לילדים שהוא עצום. כלומר, אוקיי, יש את המבוגרים, יש את החוקים של הממלכה, כי בסוף גם בממלכת שטות אין חוקים, אבל אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל זה החוק, שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זה החוק, בדיוק. כן. ופתאום להביא את הדבר הזה, שזה דווקא צומח מהילדים, דווקא מלמטה, כן. דווקא מהמקום הפשוט. לגמרי, מביא את זה למבוגרים, בדיוק. וזה משהו שאנחנו מקבלים גם אחרי זה מהקהל, שצופה כן. בהצגה. נכון. היום הייתה לנו מישהי שבאה אלינו, אמרה וואו. לנו, תקשיבו, אני דמעתי. די. דמעתי מצחוק וגם מהתרגשות. איזה יופי. אימא, וואו. אימא לילד. אימא לילד. לפעמים אנחנו וואו. מסתכלים על ההורים ואנחנו רואים את הילדים. איזה ההורים- מרגש לשמוע את זה. זה ההורים מדהים. נהנים לא פחות לא מההצגה, פחות, כן. חברים. כן. תבואו גם. תבואו. אז אני זוכרת שבטילבי, בהצגה הראשונה שעשיתם, בטילבי, בא איזה הורה אליכם אחר כך, ואמר שאתם הזכרתם לי שגם אני צריך קצת לעשות שטויות ששכחתי בחיים. וזה היה נורא מרגש לי שהייתי שם. זה היה נורא מרגש לשמוע את זה. אמרתי, איזה יופי, זאת אומרת שזה תורם גם זה פוגש את כולם. זה פוגש את כולם, ממש. איפה עוד? מה עוד רציתי להגיד? אמרתם משהו? על התגובות. יש גם את הקטע שאתם עושים שיעור ספורט, שהוא נורא נורא מצחיק. נכון. בממלכת רצינות. נכון. שילדים נורא אוהבים את זה, אני נכון. זוכרת. כן, בממלכת שרון- רצינות. שעת כן, הכושר. שעת הכושר, כן. אגב, איזה דברים שגרה, נניח, של רצינות? בואי נראה, לפי השיר. לפי כן. השיר. ב-10 חוקרים את הספר. זהו, אין לנו את השיר, אין לנו את המוזיקה, אבל אין לנו את יש שיר, המוזיקה. כן, יש שיר לנו משהו. ב-10 חוקרים את הספרים שקראנו כבר. כן. ב-11 יוצאים לשוק. יוצאים לשוק לקנות מזון טרי, ולבשל בריא. ב-1 בצהריים. מנוחת צהריים. יש מנוחת צהריים. כן. וב-2, בין 2 ל-5, קוראים קוראים ספרים. ספרים. לומדים. ידע. וב-5, שעת הכושר. ב-6, להתרחץ. ב-7, ארוחה. ב-8, ובשמונה כולם קדימה למיטה. קדימה למיטה, יפה. אגב, את השירים כתבה אורן. נכון. נכון. ואני יכולה להגיד לכם שמלהיות בהצגה, אז אני רואה איך הילדים נהנים, הם קמים איתכם בשעת ספורט, והם משתתפים בשעת ספורט, והם נכון. הם פשוט עפים, הם ממש נכון. חווים את הסדר יום איתכם ונהנים. זה אחד הרגעים שאנחנו יכולים לזהות שהילדים ממש איתנו בתוך העלילה. שזה אחד הרגעים הקסומים, כאילו כשחקנית, כמי שעל הבמה, פתאום לראות, להבין, לקבל את הפידבק הזה מהקהל שהם איתנו בעלילה, בדמויות, בחוויה. זה נורא, זה נותן את הביטחון שיש עולם, שיצרנו כן. את העולם. מקסים. אבל יותר מהעולם הזה, אני חייב להגיד שבתוך ההצגה, נכון, דיברנו על כל הדמויות שעשינו עד עכשיו, יש לנו את רצינינה את ושטותית, ויש לנו את רצינלוק ואת שטותיהו. שטותיהו, אבל יש גם את אביב וזיו. נכון. זאת אומרת שאנחנו השחקנים שמנגישים את ההצגה לילדים, הם רואים את ההצגה, והם יודעים במודע שזו שאנחנו הצגה. שחקנים. אז תספרו באמת על הקטע הזה, כי זה קטע נורא מיוחד. זאת אומרת, הקטע הזה. אנחנו כבר ישר מתחילים את ההצגה בקטע שבו אנחנו מציגים אחד את השני בתור שחקנים של כן. ההצגה. זה בעצם מטה תיאטרון, זה נקרא. זה תיאטרון בתוך תיאטרון, שיש את אביב ויש את זיו, ואנחנו הולכים, ואנחנו עומדים לשחק את רצינוק ושטותית. בעצם זה נותן לילדים איזשהו הסבר גם מה זה בעצם תיאטרון. נכון. כאילו מוציא אותם בעצם מתוך ההצגה, נכון. ואז חוזרים חזרה. וזה גם מסביר את העולמות אחד של השני, זאת אומרת, ממלכת רצינות וממלכת שטות, זאת אומרת, אביב השחקן
נקרא לזה ככה, הוא מאוד מאוד רציני, ואומר, אוקיי, עכשיו אנחנו חייבים להתחיל, למרות שזיו השחקנית עדיין לא מצאת הנעל שלה, ועדיין לא התחלנו את זה, אמרתי, טוב, אז יאללה, צי ככה. היא יוצאת ככה, בלי נעל, אוקיי, אנחנו מתחילים את ההצגה, אין לי נעל. אז כאילו, יש פה את השטות ואת הרצינות, גם בתוך הדמויות עצמם, וגם יש, ברגע ששטותית ורצינילוק מתווכחים, גם השחקנים מתווכחים. יש את העניינים האלה, שגם השחקן והשחקנית מבינים, שצריך גם את השטות וגם את הרצינות ביחד. זה מה שמוריד את זה קצת לקרקע. זה לא הדמויות מממלכת רצינות וממלכת שטות שהן לא ממלכות אמיתיות, ואנחנו שמים את זה על השולחן, שיש פה סיפור, אנחנו מציגים כרגע איזשהו סיפור. יש גם את זיו ואביב השחקנים, והם בעצמם מגלמים את שתי הממלכות האלו. כלומר, זה קורה גם בחיים האמיתיים שלנו. כן. זה יפה, כי זה גם, זה מאוד רציני לעשות את זה, אז כאילו זה קצת ביטוי של ממלכת רצינות גם כן, של לתת איזה מסגרת, כאילו, כן, אבל זה קורה גם, קוראים הדברים. זה קורה גם אבל עם המון הומור, ושמביא את ממלכת שטות לתוך הדבר. נכון, כן, כן. איזה באמת, מה אתם הכי אוהבים, נניח כל אחד בהצגה, שהולכים להתחבר בתפקיד שלו, איזה שורות אולי, או... וואו. טוב, שטותיהו זה קל. כי אתה הכי אוהבת שטותיהו. ברור. כן, אני יכולה להבין. כי יש את הרגע הזה ששטותית באה ואומרת לו, לא, אבא, אני רצינית. אני כזה, רגע, מי את ומה עשית לי שטותית? וכאילו, זה רגע בהצגה מבחינתי שהוא הכי כיף לי לפחות לעשות אותו. לעשות אותו? כן, זה מצחיק אותי כל הזמן. כן. רגע. האמת שגם אני מאוד אהבתי את הדמות שלו, לכתוב את הדמות שלו בספר, את שטותיהו, כן. כן, זה דמות... זה דמות של מבוגר שהוא שטותי. כן, של מבוגר שהוא שטותי, כן. אני פעם ראשונה שהסתכלתי וקראתי את הספר, אמרתי, בוא'נה, הוא קצת דמבלדור כזה, הוא קצת הארי פוטר כזה, נכון? כן, יש לו קצת איזה וייבים של דמבלדור, שהוא גם קצת בצחוקים וגם קצת ב... כאילו, יש כאילו איזה סוג של תבונה בצחוקים שלו. לגמרי. כי זה ספר שהוא, הייתי אומרת שהוא קצת פילוסופי אפילו. נכון, כן. מאוד. כן, אז כאילו, אז באמת יש פה בתוך הדמות שיש איזושהי הסתכלות חיצונית על ה... ואת רצית לשתף. אני אומר שבתור שטותית, אני מאוד אוהבת, אבל זה גם אני כשחקנית, מאוד אוהבת את הרגעים, לאו דווקא המילוליים שאני יכולה להביא לתוך הדמות הזו. את הקפיצות, את הגלגולים, את העמידת נר, את הקפיצ... התזזיתיות, השטויות שמתבטאות גם במהלך פיזי, פתאום בובת גרב, פתאום כל מיני דברים, פתאום מוציאה את הפוז סגול. כן. אלה הדברים שאני מאוד מאוד נהנית מהם, כי הם, חלקם אולי לא צפויים, חלקם אולי מגוחכים, אבל יש בהם הרבה חופש. הם גם מצחיקים. הילדים פשוט צוחקים מהדברים האלה. הם אוהבים את זה, הם כל כך נהנים. אין, צחוק של ילד זו הנאה שהיא באמת... נכון, לגמרי. היא שווה את הכל. כן. כלומר, הרגעים האלה בעיניי, שהילדים פתאום, נגיד, אנחנו מצביעים לאופק ומדברים, יש רגע שאביב אומר, הנה, תראי שהממלכת רצינות, ואנחנו כאילו מסתכלים לאופק, ופתאום הילד עושה את התנועה, שהוא מסתכל אחורה. עכשיו, אין תפורה מאחוריו. כן. זה האולם, זה הקהל. אבל הוא כל כך מצפה. אבל הוא כל כך מצפה. הוא אומר, איפה? זה רגע שאת אומרת, וואו, איזה עולם, איזה דבר, איזו מתנה אני מקבלת ונותנת. הם איתנו. ויש הרבה רגעים כאלה בהצגה הזו. המון. איך זה מסתיים, אגב? איך הם מצליחים לשכנע את ההורים בסוף, איך רצינינה משתכנעת בסוף שממלכת שטות היא באמת קיימת? קודם כל היא רואה שממלכת שטות קיימת. נכון. איך זה בעצם משתכנעת שצריך את זה בחיים? רצינילוק אומר לה, בשיחה האחרונה שלהם, הלוואי והיית מקשיבה גם לי ולא רק לחוקים וכללים. שזה כל ילד נראה לי רוצה שההורה שלו יקשיב. זה משפט שכל ילד יכול להתחבר אליו. תשומת לב לתת לילד את האפשרות להבין שרואים אותו. כן. ולא רק ממקום מגונן. מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. באמת לראות אותו, וזה מה שאנחנו, לפעמים שאנחנו שוקים באובר רצינות, בכלל כהורים, בחיים שלנו, יש לנו את העבודה, ואת הזה, וצריך ככה, ולפעמים אנחנו לא באמת נוכחים עם הילדים, ולא באמת גם מקשיבים להם, ומה שהם רוצים. אז אני חושבת שכל ילד... אגב, גם שטותיהו לא באמת מקשיב לשטותית. כאילו, גם בתוך השטויות הוא נשאב לשטות כל כך ברצינות. ולאג'נדה במרכאות. נכון.
נכון. לאמונה שלו שאיך צריך לחיות. וגם שטותית, אומרת לו, הלוואי... והיית מקשיב לי פעם אחת ברצינות. כי גם, אני חושבת שגם מבוגרים, הם נורא באיזשהו מקום כולנו, כאילו בלי שיפוטיות וזה, אבל אנחנו באיזושהי קופסה. ונורא קשה לנו לצאת מהקופסה הזאת. במיוחד, קשה לנו לצאת מאזור הנוחות, ובשביל לצמוח ולהתפתח, אנחנו חייבים לצאת מאזור הנוחות. אז גם שטותיהו וגם רצינינה, מאוד קשה להם לצאת מהמקום שהם, ככה הם חיים וככה הם מאמינים. אבל מה שטוב בהם זה שלפחות הם ברגע שיש את הסדק הקטן הזה, הם הולכים לנסות רגע לאחות אותו. נכון. כן. הם מנסים. רצינינה יוצאת נכון. בעצם לחקור את ממלכת שטות. שזה נורא קשה בשבילה להודות. מאוד נכון. קשה, מאוד קשה. ללכת לממלכת שטות שמבחינתה לא קיימת, היא לא ושהיא קיימת. תפתור לה את הבעיה גם, כי הלוא כל אבל הקטע זה שיש בעיה. נואשות כזאת, יש כן. שם איזה מקום נואש כזה שאנחנו נכון. כבר לא יודעים מה לעשות. התושבים בממלכת רצינות לא מאושרים. אז אנחנו עשינו הכל, ערכנו את שעת מנוחת הצהריים, שמנו עוד הוספנו קינוח. זמן לקינוח, ערכנו את שעת הכושר, הוספנו ספרים לממלכה. אין, שום דבר לא עוזר. ורצינלוק אומר לה, אני חושב שאני יודע מה יעזור. צחוק מתגלגל שמדביק את כולם ועושה מצב רוח מושלם. אז זה הדבר היחיד שנשאר לה, זה הפתרון היחיד. כן, אז... כן. וזה גם מתחבר לי למה שאת אמרת, שבעצם ילדים, וזה כאילו משהו שאני מאוד מנסה בכל הספרים שלי, זה שהילדים הם המדריכים שלנו בעצם, והם מלמדים אותנו על החיים. לא, אנחנו חושבים שאנחנו מלמדים אותם, אבל הם הרבה יותר חכמים מאיתנו, וזה גם איזשהו ככה עובר כאן, שהילדים עוזרים בעצם להורים, בהצגה הזה עוד יותר, כי הם עוזרים להם לפתור איזושהי בעיה ספציפית. נכון, בכל ממלכה. שבממלכת שטות זה, בממלכת... גם בממלכת שטות הם שוכחים בדיחות וסיפורים. שוכחים בדיחות וסיפורים. כן. בממלכת רצינות, התושבים לא מאושרים. כן. ואז הם יודעים, הפתרונות בעצם מגיעים מתוך היכולת להשתמש במה שקיים בממלכה המקבילה. כן. אז שטותיהו מעניק לרצינינה את כל נוצות הדגדוגים שיש בממלכה, כדי שכולם יצחקו בממלכת רצינות, ופשוט התחילו לצחוק, והאושר יחזור לממלכה. ורצינינה מביאה את ספר הבדיחות הגדול, שאפשר לרשום בו את כל הבדיחות, כדי שהם לא ישכחו. ספר הבדיחות הגדול, זה כל הזמן היה לי בראש, יהיה ספר הבדיחות הגדול, חייבים, כמו ספר החוקים, אז חייבים גם ספר הבדיחות. נכון. כן, כן. ויש גם גשר בסוף, נכון? נכון, שמחבר. שמחבר בין בונים גשר הממלכות. בין הממלכות. ואנחנו מסיימים את ההצגה בממלכת רצין שטות. נכון, רצין שטות. זה כמו תל אביב יפו. זהו. רגע, תגיד לי, יש שיר גם בסוף, מאוד יפה, זוכרים את המילים של השיר? ואז נשים את המוזיקה אחר כך. זה הולך, שוב שיר שכתבה אורן. מקווים שאתם הולכים עכשיו לחקור וגם לצחוק. כי זה נשמע מוזר, אבל זו לא טעות. פשוט תגידו רצין שטות. מדהים. מדהים. כלומר, כמה פשוט זה לעשות גם וגם. לעשות גם וגם. ואולי כזה לסיום, או לא יודעת אם לסיום, אבל... כי נורא כיף... לקשקש ולדבר. כיף לקשקש. אבל מה כל אחד מכם נניח לקח לחיים שלו? אתם מרגישים נניח איך זה משפיע כאילו על החיים? אם זה משפיע על החיים שלכם? מעניין. שמי, אני נגיד בן אדם מאוד רציני. כן? בחיי. אבל כשזה מגיע לבמה, אני די שטותניק. כאילו... לבנות את כל הדמויות האלה ולעשות את כל הדברים האלה שפתאום אתה אומר לעצמך, טוב, אתה צריך להיות קצת, אתה צריך לחזור רגע להיות ילד בשביל לשחק על הבמה. כן. צריך להיות רגע בשטות של המיינד, כאילו, בשביל להצליח לעשות את הדבר הזה, להיות שחקן. להיות בחופש הזה. כן, להתנסות, לחפש. כזאת גמישות, להיות פתוח להכל. גמישות מטורפת כדי שתוכל לעשות כל דבר בו זמנית, כאילו. אז זה סוג של משהו שאני לוקח לעצמי, כי אני לא יכול זה בלי זה. אי אפשר. כן. אי אפשר. זאת אומרת, אני לא יכול להיות רק בחוקים. אם אני אהיה רק בחוקים, אז כאילו, ההצגה לא תקרה. כן. כאילו, באמת, ההצגה לא תקרה. כן. אבל צריך רגע להתגמש לדבר, להיות בתוך הדבר, בתוך הדמויות, בתוך המשחק, בתוך הטכניות של הדבר, זאת אומרת, בכל מה שקשור מסביב, למוזיקה, לתנועה, לתפאורה, להקמה שלה, לפירוק שלה,
זה משהו שהוא חייב גם וגם. כאילו גם את השטות גם את וגם את המסגרת וגם את החופש. ובחיים אבל, כאילו. אני חושבת שבאופן כללי בחיים זה משהו שאני מאוד מאמינה בו, ואני חושבת שככה גם ההצגה והספר זה משהו שמאוד מחיה את זה, שלרבה פעמים יש רגעים שאנחנו יכולים להתעצבן, יכולים לכעוס, או להיות באיזושהי עקשנות על דבר שאנחנו רוצים. אני עברתי עכשיו דירה. מזל טוב. תודה. ונשפך לנו דלי של 18 ליטר צבע על הרצפה. אומייגאד. התנפץ על הרצפה. יואו. אז ברגע הראשון זה נורא מכעיס ומתסכל. כן. ואז את אומרת, רגע, אז מה, אני אכעס עכשיו? אז אני אבכה? לא, אז יאללה, אז צחוקים. אז בואו נקליל את אז גם ככה אנחנו ננקר את הרצפה. זה מדהים. אני כל הזמן אומרת. זה גישה. זה גישה, אגב, בדיוק מה שאת מספרת, אני הייתי באיזשהו ריטריט, ופגשתי פרופסורית מהרווארד, שהיא אלן לנגר, שהיא כתבה את הספרים על מיינדפולנס, מאוד, מאוד ידועה, ועשתה הרבה מחקרים וזה, והיא סיפרה משהו שריגש את כולן, לא היה אחד שנשאר עם דמעה, על אותו רעיון מה שאת סיפרת, שהבית שלה נשרף בשריפה. אוי. ואז אמרו לה, איך לא איבדת את זה? כאילו כל הבית שלה, כל הדברים שלה שהיא איבדה וזה, ואז היא אמרה, יכולתי לבחור להיות בדיכאון או להשתגע או זה, אבל בחרתי כאילו בהמשך החיים, ואז היא סיפרה שבמלון, איפה שהיא קיבלה חדר במלון, כל העובדים הקטנים של המלון מילאו לה את החדר במתנות, והיא לעולם לא תשכח את האהבה הזאת שהיא קיבלה. אז, וכתבתי ספר על זה שעוד לא יצא, אבל הוא נקרא ארמון החול. אנחנו מחכים. וואו. בדיוק על זה, כאילו על זה שהחיים סוג של ארמון חול כזה, וכאילו יכול להרס כל רגע. ומה שחשוב זה, באמת כמו שאת אומרת, זה מה יש לי בחירה. איך אני מגיבה לרגעים, איך אני בוחרת להתייחס אליהם. כן. שבסדר, אפשר גם לבכות ולהתעצבן ולכעוס. זה רגשים שהם, רגשות שהן לגיטימיים. החיים שלנו מוגדרים בבחירות שלנו. כן. הבחירה, זה מה שחשוב, זה מה שעושה אותנו מי שאנחנו. אבל אם הייתם בוחרים נניח משהו שההצגה נותנת לכם שלא, מה הייתם בוחרים? אם זה ברצינות, אם זה בשטות או לא יודעת. וואו. שאלה קשה. כי אני יכולה להגיד על עצמי, ואת כן, תחשבו כן. בינתיים, כאילו, אתה לא חושב. קדימה. למשל, אני פעם הייתי הרבה יותר רצינית מדי אולי, בקטע של כאילו חשבתי שצריך באמת כל הזמן סוג של להיות יעילים ולעשות משהו, וכל הזמן לעבוד, ואם אני לא אעשה את זה, אז זה לא יקרה, ואם היה בא לי סתם ללכת לים נניח, ולשבת בים, ואז לא הייתי נותנת לעצמי הרבה פעמים, כי זה כאילו אשמה, והיום הקטע הזה של להיות, ליהנות, לתת לעצמי ליהנות, ושום דבר לא יקרה אם אני אהנה ואני לגמרי אשתחרר ומניח לים, או לא משנה whatever, מה זה? זאת אומרת, היית מרגישה אשמה כשהיית הולכת נגיד לים, ולא עושה משהו שמקדם אותך. או שלפעמים לא הייתי בדיוק, לא הייתי הולכת, כי זה לא היה נראה לי רציני מספיק, או לא, צריך להיות יעילים וצריך זה. והנה, אולי זו הסיבה שגם כתבתי את הספר, אבל... זה בתת מודע. להזכיר לעצמך. הגענו לסיבה. אבל כן, כי אנחנו, אולי, לא יודעת איך זה אתם עם אבא וההורים שלכם, אבל כן, אצלי זה כאילו אבא שלי, שתמיד עבד מאוד מאוד קשה, והיה חרוץ וזה, והקטע הזה של לעבוד קשה, ושמה שאומרים לנו כל הזמן, תעבוד קשה, בשביל להצליח צריך לעבוד קשה. והיום אני יודעת שההפך, הרגעים האלה של לעשות שטות מבחינתי זה ליהנות, זה מה בא לי עכשיו, מה באמת בא לי, וההפך, זה יטעין אותי, מה שאני עושה עכשיו, יטעין אותי ויקדם אותי הרבה יותר בסופו של דבר במה שאני רוצה, מאשר אם אני אלחם בזה ולא אתן לעצמי את אותו מה שאני באמת רוצה, כן. אז זה נניח דברים אני יכול מאוד להזדהות. כן, אנחנו... כולנו כעצמאיים, וכבכלל, כאנשים בוגרים בחיים האלה, שהם מאוד אינטנסיביים, ואנחנו... לפעמים אנחנו שוכחים. אנחנו שוכחים. לפעמים אנחנו שוכחים. אני יודע שנגיד, אני בא מבית שלא כזה היה שמח שאמרתי, אוקיי, אני הולך להיות שחקן. זה שחקן? כן, כי זה לא משהו... זה לא מקצוע מבטיח. זה לא מקצוע מבטיח. כן, זה לא איזה עורך דין. כן, זה או לא איזה להיות רופא. כותבת או סופרת. כן, זה להיות אמן, יוצר, להיות שחקן, לעסוק באומנות, זה משהו שכאילו לא נראה להרבה אנשים משהו שהוא פרקטי. יכול להיות שייך מאוד לממלכת שטות באופן כמעט מוחלט. נכון. בתפיסה הראשונית. כן. כן. אבל כאילו אני יכול להגיד על עצמי שאני בא מבית מאוד מאוד רציני, זאת אומרת ממלכת רצינות
פר אקסלנס. כן. וכאילו, האופן שבו אני שברתי את זה, זה קצת נתן רגע איזו פרספקטיבה שונה לכל הדבר הזה. כאילו, אני יכול להגיד על עצמי שאני מגיל 14, 13, עובד, ומנסה להיות עצמאי, ולהרוויח בעצמי, ולקנות בעצמי, ולהשיג את הדברים שלי ב10 אצבעות. והדבר הזה פתאום כאילו באיזשהו שלב בחיים, גרם לי להבין שמה שאני רוצה, זה, אוקיי? וזה גורם לי לא לעשות את הדברים שעשיתי עד עכשיו. כן. זה כזה לצאת רגע מהקומפורט זון, כמו ללכת לממלכת שטות רגע. כן. להפליג לשם, ורגע להבין, לחקור, לראות את העולם. בעצם זה שהייתי הולך, נגיד, כמו שאמרת, ללכת לים, זה היה מייעל לי את האופן שבו אני מסתכל על העולם, האופן שבו אני פתאום רואה דמויות חדשות, אנשים חדשים, אני רואה את העולם ממשיך. זאת אומרת, כאילו גם אתה נותן ליצירה להגיע אליך, נכון, שתך שקט, כאילו. נכון, לגמרי. כל העולם פשוט בנוי מיצירות. זאת אומרת, אתה יוצא החוצה כדי להיפתח, ולחקור, וללמוד את הדברים האלה. כי הרי שחקן הוא לא רק שחקן. בשביל להיות שחקן ולהיות אמיתי שחקן, אתה צריך לחקור כל כך הרבה דברים. כל הזמן. בכל כך הרבה דמויות. כן. אם אתה רופא, אתה צריך לדעת איזה רופא אתה צריך לדעת מה אתה משחק, רופא של מה, רופא אור, אז אוקיי, איזה מחלות אור יש, דברים כאלה. כן. אתה נכנס לעומק של הדבר, אתה חושף גולה. אותך לחיים ברמה הרבה יותר... נחשף לדברים שלא היית חשוף אליהם לפני כן. כן. זה חקירה של עולם שאתה רואה אנשים וכל בן אדם הוא עולם. כן. עולם. וזה לא היה גורם לי להרגיש אשמה כמו שהייתי מרגיש לפני. כי דיברת על אשמה, כן. וזה נגע בי רגע. כן. כי אני באמת לפעמים הייתי אומר, טוב, מה עכשיו? אני צריך ללכת עכשיו לקארטינג עם חברים, כאילו, עם מכוניות כאלה שאני נוסע, בשביל מה אני צריך את זה? ואז פתאום אני נכנס בפנים, אני אומר, אוקיי, אני הולך על זה, קדימה. כאילו, סבבה. לפני איזה שבוע, אני ואשתי שירז, הלכנו עם כמה חברים לאסקייפ רום. עכשיו, כמה שנים לנו באסקייפ רום? נו, בחייאת. למה צריך עכשיו עוד פעם ללכת לאסקייפ רום? עכשיו, ברגע שנכנסנו, תקשיבי, פאק. כאילו, המוח נפתח פתאום, ואתה כאילו בתוך הטירוף הזה של, אני חייב להצליח את הדבר הזה תוך שעה, אני חייב. כן. כאילו... בכלל, לתת לעצמנו, נניח, אני מנסה לעשות את זה לפעמים שאני יוצאת מהבית על אופניים, אז אני שואלת את עצמי, איך בא לי לנסוע? נניח, אני נוסעת לאנשהו, לא, אני אסע בדרך ההפוכה. כמה שיותר לעשות דברים שהם לא בשגרה, של לנסות דברים חדשים, עצם זה כבר פותח וזה מוציא אותך מהקיבעון, אנחנו כל כך צריך כל הזמן להוציא, אני חושבת, בא לי לשאול אותך, כן. אם יש איזו תגובה של ילד או ילדה במפגש סופרת שעשית, שנגעה בך במיוחד, או שהפתיע אותך? אפרופו קיבעון של מה אנחנו מצפים לקבל כתגובה. אז קודם כל, נורא כיף לי שאני שואלת את הילדים, והם נורא חכמים, הם מאוד יודעים להגיד לי, כאילו, מאוד, הם יודעים להגיד, אני שואלת אותם, אם אתם צריכים לחשוב על עצמכם כעולם, כמה חלק בכם זה שטות, וכמה חלק הייתם, זה רצינות. זה נורא נחמד, כאילו. אני רק שטות, או אני חצי. יש את אלה גם שלא נעים להם גם להגיד שהם רק שטות, אז להודות. אז הם יגידו, יש את אלה שלא נעים להם, ואז הם יגידו, הם צריכים להיות רציניים. שוב, אז הם יגידו, או איך זה נראה, אז הם יכולים להגיד חצי. ויש כאלה שבאמת חושבים ככה, או יש כאלה שאומרים, אני ככה וככה רצינות דווקא, שמודים שהם יותר רצינות והם קצת שטות. אז קודם כל זה נורא מגניב לראות איך הילדים אינטליגנטים הם מבינים את זה, הם ממש מבינים את זה, ויכולים לחשוב איך, ממש בתוכם, איך זה בא לידי ביטוי. ואגב, בקורונה, סיפרתי לך לפני זה בזום, שהייתי עושה בקורונה מפגשים, יום אחד שמעתי את המורות מדברות, שמורות לילדים, שזה היה מגניב. עכשיו, תחזור לממלכת רצינות, תחזור. עכשיו אתה ממלכת שטות. עכשיו אתה ברצינות. הם לקחו את הדברים האלה, מורות, הנה זה בשבילכם. ככלי. כן, ככלי להשתמש בו. והשתמשו בו בכיתה, להמחיש לילדים,
אגב, זה אחד הדברים שאמרתי גם לתיאטרון, שאם נעשה מפגשים ביחד עם הצגה, אז זה ממש מדליק למורות, זה כלי ממש שיכולים להשתמש בו, שהילדים אחר כך, הם יזכרו את זה מהצגה, ואז הם יכולים להגיד, אני עכשיו בממלכת שטות, אז בוא תראה אם אתה יכול להתאמץ עכשיו, קצת להנח ילד שקשה לו להתרכז, או ילד שמפריע, ואומרים לו, אתה עכשיו תחזור לרצינות, או עכשיו תחזור לזה, ואז באיזה סוג של בחירה, אוקיי, אני עכשיו ברצינות, ואולי זה עוזר לי גם להתרכז, המודעות, המעבר הזה, אז זה מאוד, לזה התכוונת ששאלת אותי, כי זה ממש מגניב לראות איך שהם מבינים את זה, זה ממש... זה מטורף, אני תמיד אומר כאילו שאנחנו גם בתור שחקנים, וגם בתור סופרת ילדים, אני מאוד משתדל בתור שחקן, להסתכל בגובה העיניים של הילדים. זאת אומרת, לא רגע להיות מעליהם בתור איזה מבוגר, אני בן 30, הם בני 4, 5, כאילו. אגב, איך הבני 4, 5 מקבלים את זה? מעניין. וואו. כן? הם יושבים מרותקים ומתגלגלים מצחוק. עם פה פעור. וואו, איזה כיף לשמוע את זה, כי באמת, כי הספר הוא גם בהקראה, הוא לכיתות א' עד ג', אבל בהקראה הוא מתאים גם לגילאים האלה, והרבה פעמים מורים, בגלל שהוא קצת יותר ארוך, אז הם אומרים לי, מה, זה מתאים גם לילדים כאלה, וזה מעניין באמת בהצגה, טוב, אני כשישבתי בהצגה ראיתי ילדים ממש קטנים יותר שמקשיבים לכם ככה. כן. זה מדהים, כי יש ילדים שממש... אגב, גם היום, בהצגה של היום, היו יחסית ילדים יותר קטנים ממה שציפינו שיהיו. כן. הטווח גילים הוא יחסית רחב, כלומר, אנחנו יכולים לפגוש הצגות של גן טרום חובה, שזה גילי 4-5, אנחנו יכולים גם לפגוש את כיתות א'-ב', אולי קצת ג'. לפעמים גם ג', כן. ואיך, מי יותר נהנה, או שכולם... אני חושבת שכל שכבת גיל מוצאת חיבור בתצורה קצת שונה, כי כן זו הצגה שיש בה הרבה מלל, מצד אחד, מצד שני היא נורא צבעונית, ויש בה מוזיקה, ויש בה תנועתיות, אז גם הבוגרים יותר יכולים למצוא את עצמם בחיבור אולי הטקסטואלי, בראש יותר, בחשיבה, וגם הילדים הקטנים יותר בוויזואליה, בחוויה, באנרגיה שהם חווים. אני חושב שזה בעיקר אנרגיה, הילדים הקטנים. במיוחד שאני יודע שנגיד אני, כשהייתי בגילם, שהלכתי לראות תיאטרון, דרך בית ספר, או דרך קהילה מסוימת, אני גרתי באשדוד, אז ראיתי שם הרבה הצגות, אז אני זוכר שכל הצגה כאילו, שינתה לי את החיים. ממש. כאילו, אני יודע שכל פעם שאני עושה הצגת ילדים, אני יודע שאני הולך לשנות לפחות לילד אחד את ה-state of mind של העולם. מגניב. זה מטורף. זה הולך לשנות לילדים את החיים. זה משוגע. זה מדהים, ואני באמת מרגישה שזו זכות, באמת בזכותכם ובזכות אורנה פורט, באמת להביא את הדבר הזה לילדים, ובאמת להביא את המסר הזה, שזה מסר לחיים, שאני מאמינה שזה יחלחל להם בצורה כזו או אחרת, גם שהם יגדלו, הם פתאום יזכרו, וגם להורים, ולהשפיע בצורה כזאת, זה באמת זכות גדולה. ממש. אנחנו מסיימים את ההצגה, שיר הסיום שלנו מסתיים באיזושהי פנייה לילדים, בבקשה, שאנחנו אומרים להם, אז תבטיחו לנו ילדים. שבכל רצינות. תעשו טיפה של שטות. ובכל שטות. תעשו מאוד, אבל מאוד ברצינות. מאוד ברצינות, כן. זה גם מה שאני כותבת תמיד בספר. תעשו הרבה שטויות, אבל מאוד מאוד ברצינות. לא לשכוח שגם שתהיו גדולים, אל תשכחו לעשות הרבה שטויות, אבל מאוד מאוד ברצינות. נכון. קודם כל, שתדעו שאת ההצגה אפשר להזמין אליכם לבית ספר ולגן. נכון, אנחנו הצגה שיכולה להיכנס בחללים מאוד מגוונים, גם בגנים, במפגש של הגן. אולמות ספורט, כיתות. אודיטוריומים, במות, כלומר, הצגה, ככה אנחנו מעמיסים את הכל ברכב ומגיעים לכל מקום בארץ גם, מהצגות באילת. וואו, הייתם באילת? עוד לא. אתם יכולים להגיע לאילת? אנחנו נגיע. מגניב. והצגות בצפון הרחוק. מרום גליל. וואו. כן, ובאמת בכל הארץ, אז אנחנו מגיעים עד הבית, מה שנקרא. ואגב, מכירים את זאת אומרת, אתם פוגשים ילדים שמכירים? כן. כן. היום... היה לנו סשן בהוד השרון, של איזה שבוע שלם הצגות בהוד השרון, ופתאום איזו ילדה באה אלינו ואמרה לנו, תקשיבו, אני ראיתי כבר את ההצגה הזאת בקייטנה השנייה שהייתי. אני כבר ראיתי, אני מכירה את הסיפור. היום באה סבתא שלקחה הביאה את הילדה להצגה, והיא אמרה לנו,
היה נהדר, היה כיף. גם עשינו הכנה בבית, קראנו את הספר. כן, חמודה. שזה חביב. מגניב. כן, וגם הספר נמצא למכירה באתר של מטר. מי שסקרן לגבי הספר, במחיר ממש ממש שטותי, אפשר להגיד, סמלי ושטותי, אז אתם מוזמנים להיכנס לאתר של מטר. וזהו, ואני מקווה לא יודעת, נראה לי די... יש לכם משהו להוסיף? מה שאתם רוצים להוסיף? זה היה כמו שטותיהו, יצא לך כמו... לא יודע. איך שטותיהו אומר את זה? אני לא יודעת. אני חושבת שזה הסוף. שזה הסוף. כן, רציני זהו. רציני. כן, כן, אז נראה לי שהגענו לרצינות שטות, כזה איזון של רצינות ושטות. בסוף. אנחנו מאוזנים, אנחנו מאוד אפשר מאוזנים. לסיים. יצאנו מאוד מאוזנים. ותבואו להצגה, תקנו את הספר, ותבואו להצגה, ונקווה שיהיו לנו הרבה הצגות. יש לכם כרטיסים גם באתר אורנה פורט. יש באתר אורנה פורט, והאמת היא שזה נורא נחמד שאני בגוגל, כל פעם שהשם שלי נכתב, אז זה מגיע אליי, אני מקבלת הודעה, ואז אני פתאום רואה, יש הצגה ברחובות, מחר גיליתי שיש נכון, הצגה. נכון. ואז אמרתי, הנה, מחר, יש הצגה, למרות שזה מלא, הבנתי שהאולם מלא. יכול להיות. יכול להיות, אנחנו לא יודעים. כן, אז פתאום אני נגלה מחר. מגלה שיש הצגה ברחובות, יש הצגה, זה נורא כיף, אני מגלה בעצמי שיש הצגה בנתניה נכון. זה נורא כיף, אז נורא כיף שזה ככה מגיע לכמה שיותר ילדים, והלוואי אמן, אגב, שאלה מעניינת לסיום, אם היו עושים איזו הצגה יותר גדולה, איזה דמויות הייתם רוצים שיתווספו להצגה? וואו. הצגה יותר גדולה. כן, עם יותר שחקנים. אם היום יש 4 דמויות שאנחנו משחקים 2 שחקנים. אני חושב שקודם כל הצגה יותר גדולה, היא תהיה הרבה יותר ארוכה. יותר ארוכה? בטח. אנחנו כרגע עומדים בין 45 דקות ל-50 דקות הצגה. ואני חושב שהצגה גדולה ממש, גם לילדים, זה בערך שעה, שעה ורבע, שזה כמעט חצי שעה יותר. כן. הייתי מוסיף אפילו... מה הייתם מוסיפים נניח? מעניין, כאילו. קודם כל, בגלל סתם, שזו... אולי מחשבה לעתיד. יכול להיות, אולי זה לא הצגה. ככה. תצליח, שירצו שנעשה. יכול להיות, עוד לעשות דברים. מחזמר, הנה, אני זהו, ממלכת אני- שטות וממלכת רצינות. כן, אני זרעתי עכשיו זרעים של מניפסטיישן. כן, לעשות מניפסטינג לדבר הזה. כן. אני חושב שקצת, אם אני מסתכל על סצנות בממלכת רצינות, כן. הייתי מכניס גם אולי לא רק את רצינינה, הייתי מכניס גם את אבא של את אבא של רצינלוק, רצינות? ושומרים. כן, כן. ושומרים. בטח. שומרים זה מעניין. שפתאום מהכי רציני, מה מותר, מה אסור. נכון. מהכי רציני, שפתאום רצינלוק עושה להם קצת שטות. קצת, כן. פתאום מכניס להם. מכניס להם. האמת וזה- שזה מגניב זה לראות. יכול להיות מגניב, נכון. ובממלכת שטות... בממלכת שטות הייתי מכניסה אולי עוד ילדים שמגלמים קצת את השטויות. כן, שפתאום עושים כזה עמידות ראש וכאלה, וכל כן. פעם יש שם אולי ממש דווקא- עולם כזה שפתאום נפתח. ואולי דווקא בין הילדים יכול להיות מישהו שמתנגד לזה שהממלכה תשתנה גם. גם יכול להיות, יכול כן, להיות. גם יכול לבוא מתוך מתוך כן, הדבר ויש הזה, ילד שלא הרעיון. מתאים לו, מפחד, זה תמיד פחד הלא כן, מלהשתנות. כן, עוד לדעת מפגש כזה. להיכנס ללא מודע, אנחנו תמיד מפחדים מדברים שאנחנו לא מודעים אליהם, כן. לא יודעים מה יהיה. אז זה הנה, יכול אורן, להיות. אם את שומעת אותנו. תרחיבי בבקשה את ההצגה, כן, כן. אנחנו נערוך את האודישנים, בסדר? זהו, אז טוב, אז בנימה, קודם כל תודה רבה. תודה לך. תודה איזה לך. זיו כיף לנו. טובול ואביב בן, תודה לשחקנים המקסימים שהצטרפתם אליי באמת לחוויה, להרפתקה הזאת ולחוויה, והלוואי ויהיו לנו עוד הרבה הצגות ביחד. אמן. אמן. אמן, אמן, ושלכם גם באופן אישי, אתם רוצים קצת לספר כל אחד כזה על עצמו טיפה? מה... אפשר. אפשר כאילו, מה אתם אומרים? אני משחק בעוד תיאטראות, כמעט בכל תיאטראות אז אולי הילדים. תעקבו אחרי אביב. אתם יכולים לעקוב. כן, לראות. יש ואחרי הרבה זה- הצגות. כן. בעיקר של ממלכת שטות, סתם, ממלכת רצינות. כן. סתם. אבל כן, יש עוד מלא הצגות גם למבוגרים, יש לי הצגה בצוותא, שושי בחלל, הצגה למבוגרים, הקומפלקס, שזה גם מחזמר למבוגרים, יכולים לגגל בגוגל ולראות, כן, ולחפש. קול, מגניב, וזיו. כן, העולם שלי באמת זה עולם הצגות הילדים, זה הכיף שלי, ואני עושה גם מופעי אימפרוביזציה למבוגרים. אז יש לי קבוצת אימפרו שאנחנו עובדים ביחד, נקראת זובי, ואנחנו עושים מופעים גם באימפרו קצר וגם אימפרו ארוך, ואני גם מלמדת.
שזה... משחק? משחק, וואי, כן. אז אם אתם, משחק אם יש ואימפרו. בקהל, רוצים... מי שרוצה. מי שרוצה ללמוד משחק. שיעורים עליי. כן, כן. וטוב, אז זהו, אז ותעקבו אחריי, אחרי הספרים, יש לי ספר חדש, צריך לראות אותו. הפסנתר שהתגלגל. ארץ ישראל. וכמובן, יש את המאפייה של ציפורים, והלהקה שלי, וואו. כן, שאני אראה לכם. הופה. וזהו, וזה... איזה חמודים. אז זהו, תעקבו אחרינו. שמחנו מאוד, אני מקווה שנהנתם. תודה אני רבה נהניתי, לך, תמר. ותודה לכם. איזו הזמנה שהייתם כיפית. איתי, כן, זה היה ממש ממש כיף. תודה גם לכם, לוידאו קאסט, לבית פודקאסט, שנמצא פה מישהו מאחורי החדר, לא רואים אותו, אבל אז תודה גם לכם שאתם מארחים אותנו. תודה רבה. תודה רבה. נשמח לספר על ההצגה לא הייתה קורית כמובן בלי השחקנים שהכרנו והצגנו, וגם אנחנו רוצים להציג לכם את כל מי שהשתתף בהצגה. אז כמובן, קודם כל אורן חלפון, שכתבה את המחזה, וזה לא היה קורה בלעדיה, וביימה את המחזה בכישרון רב. מחזאית ובימאית. מחזאית ובימאית של ההצגה. את המוזיקה המקורית כתב נדב ויקינסקי. כן, אביזרים, נרקיס אלבה, וכמובן הדרמטורגיה של יפעת, שהיא בעצם המנכ"לית של... המנהלת האומנותית, ומנכ"לית של ואני תיאטרון חייבת הפורט. להגיד לכם שאני ישבתי בחזרות, ואני הייתי פשוט בהלם מאיך שיפעת יושבת, ובזמן, כאילו, בהווה, זה לא פשוט, כל כך חד ומדויק, בזמן פרזנטציה, ישר עולה על ההערות ואומרת, והכל כל כך מדויק. הכל כל כך מדויק, שזה פשוט מטורף, והייתי חייבת להגיד, כי זה משהו שאני מאוד התרשמתי ממנו. נכון. את התפאורה ואת התלבושות עיצבה לנו לימור הרשקו. מדהים, מדהים, מדהים שהתפאורה מקסימה, ממש, ממש. אני לא האמנתי כמה זה יכול להיות קומפקטי, אבל כל כך צבעוני וכל כך מיוחד. לגמרי. כן. ועיצוב התנועה של אילן זכרוב, שעשה גם את כל הכיאוגרפיה של כל השירים שלנו. מדהים. ודייק אותנו, בפיזיות, בתנועה, בהכל. מדהים, מדהים, ואני חייבת להגיד שזה עובד מצוין עם השירים. בכלל, השירים כאלה מתוקים, שהמוזיקה שלהם היא פשוט מדבקת. אני חייבת להגיד לכם יוצאים ומזמזמים. איך צריך להוציא דיסק של השירים. קדימה, תיאטרון הפורט. קדימה. אני ממש ממליצה שתשימו את זה באתר, כי אני חושבת שילדים יעופו על זה. אני רק אומרת, זה הצעה. זהו, אז שוב, תודה רבה, יש כזה את הזה של... קלאפ. קלאפ.